בפרשת תרומה, ראש חודש אדר. אומרים שבפרשת תרומה בית הכנסת של התימנים מתרוקנים, אף אחד לא רוצה לתרום שם. בכל אופן, הפרשה של תרומה הזה ויקחו לי תרומה, יש לנו את הארון, הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה לבנות את הארון ואת הקרובים, שולחן, מנורה, משכן, מזבח וגם כן חצר המשכן. כל זה פחות או יותר זה כל הפרשה. כמובן עם כל הכלים, עם כל מה שמסביב, עם היריעות, עם העמודים וכו' וכו'. יש לנו חמש פרשיות של המשכן. חמש פרשיות זה הכוונה שלנו תרומה, תצווה, כי תישא, ויקל פיקודי. חמישה פרשיות שמדברים בעצם על המשכן. יש 450 פסוקים שמדברים לגבי כל מושג של עשיית המשכן מהתרומה והלאה. בעצם, כל כך הרבה מדברים על המשכן. כמה זמן היה המשכן? בסוף הגיע לארץ ישראל, נגנז. אז מה המטרה? מדברים על זה, מדברים על זה. הרי בעצם, מה שהיה לנו למשך השנים, 410 שנים ו-420 שנה, ומה שחשוב לנו לעתיד לבוא, זה מה? זה בית המקדש. אז בעצם אנחנו מדברים כל כך הרבה על המשכן, על בית המקדש כמעט ולא דיברנו. כל כך הרבה מדברים על המשכן, ומה קורה? בסוף נגנז. מה המטרה בעצם? אנחנו צריכים ללמוד מהפרשה שלנו, ומהפרשיות הבאות, את העוצמה של המשכן, מה זה יכול להשפיע על עם ישראל, ומה אנחנו יכולים ללמוד מהדברים האלה. עכשיו בוא נראה. אומר המדרש, מדרש הבא אומר, שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל, ויקחו לי תרומה, ועשית מנורה, מקשה זהב, אומר משה רבנו, ועשו לי מקדש, אחתי בתוכם. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עלו השמיים, ושמי השמיים, מי יקלקלו לך? תגיד לי, אתה ריבונו של עולם, מה, וכי אני אספיק לנו משכן? מה זה הקדוש ברוך הוא? בשביל לבנות לקדוש ברוך הוא משכן, צריך מינימום משהו בגודל של אסיה ואירופה ביחד. רק בגלל להתחיל את הסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אני אגיד לך איפה אני צריך. אני רוצה שתיקח לכך. בצפון ובדרום, 20 קרשים. במערב, 8 קרשים. עכשיו, בתוך המשכן, אני רוצה שמה שתעשה, זה דבר כזה. תעשה לך ככה. תביא לנו את הארון. תעשה ארון. בארון יש שתי, יש את הלוחות הברית בארון, בספר התורה שכתב משה, יש שתי קרובים למעלה, יש לנו את המנורה כדי להדליק, יש לנו את הכיור כדי ליטול ידיים, את המזבח כדי להקריב קורבנות, את השולחן כדי לשים לחם בפנים, יש לך את כל הדברים האלה. אבל כל הדברים האלה בעצם, לדוגמה, המנורה, מה הייתה המנורה? אנחנו אמרנו שמנורה זה בעצם זה אמונה לבורא יתברך. למה? זה סימנו שהשכינה נמצאת בישראל. כי נר מערבי היה דולק, כל הנרות היו דולקים, חצילו, במשך כל הלילה. לילות ארוכים של טבת, מספיק היה להם כדי... אבל בבוקר זה כבר היה נחבא. מה שאין כן, מה קורה? נר המערבי ממשיך לדלוק. איזה נס, שתבח שמו? זה היה כדי להראות שהשכינה שוריה בישראל. מכל המשכן, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, ונועדתי לך, איך הוא אומר לגבי הארון? אז הוא אומר לגבי הארון, ועשו ארון, עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, המאה וחצי אורכו, המאה וחצי כמותו. הוא אומר לך, ונועדתי לך שמה, ודיברתי איתך מעל הכפות בשני הקרובים. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לכתוב לעשות משכן? אין בעיה, אבל איך אני אעשה את זה? הנה השמיים ושמי השמיים לא חלקלו לך. אומר הקדוש ברוך הוא משכן, לא, משכן, אז אם כנראה שהקדוש ברוך הוא ימלא את הכל בלי להשאיר רווח. אומר, לא, מה פתאום? איפה אני אהיה? הריכוז של הקדוש ברוך הוא יהיה איפה? מעל הארון. מה יש לנו מעל הארון? אז בוא נראה. הארון יש שם ספר תורה, ויש שתי קרובים. ובואו נתחיל לדבר. אומר המדרש משל למלך, שהבת שלו הגיעה לשידוכים. הוא מחפש שידוך, אבל יש שידוך של בת של מלך, צריך משהו קלאסי. הבן אדם מחפש. בסוף מצא איזה ברינץ, איזה נסיך אחד רציני מאיזה מקום אחר, אמר תביא אותו, הביאו אותו אליו, אתה רוצה את הבת שלי, פגש אותה, משובח ביותר, ענבי הגפן בענבי הגפן, תותים בתותים, מה שתגיד לי, איזה פרי שאתה רוצה. בא הזמן, אומר הנסיך למלך חתונה, ומיד אחרי זה, ביי ביי ג'קסון, אני חוזר בחזרה לארץ שלי, יש לי אבא והאבא שלי צריך להיות מלך אחריו. אומר לו המלך לנסיך, אבל לא תשמע, זה הבת שלי הכי יקרה שלי, מה אני יכול לעשות? להגיד לך לא תיקח אותה? אני רוצה שהיא תתחתן איתך, אתה בן אדם מצוין. אבל להגיד לה, להשאיר אותה פה? אי אפשר להשאיר אותה פה, אתה צריך לקחת אשתך איתך ביחד. אבל תעשה לי טובה!
תשאיר לי בבית, כל מקום שאתה הולך, תשאיר לי איזה חדר קטן, שתמיד, מתי שאני רוצה, אני יכול לבוא לבקר אתכם. ואני רוצה להיות עם הבת שלי, להיות אתכם ביחד. אמרו לו, אין בעיה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. מה הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל? בוא נראה מה הכי חשוב לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא אומר, ונועדתי לך מבין שתי הקירובים, מעל הכפורת מבין שתי הקירובים, הכפורת זה בעצם זה הכתר שמסביב לארון, מבין שתי הקירובים, זאת אומרת, שם זה המקום, זה הריכוז של השכינה שנמצאת. רבותיי, העיקר העיקרים, איפה הקדוש ברוך הוא מדבר? מדבר מהתורה שלמטה, מעל התורה שלמטה, אבל יותר חשוב מהתורה זה שתי הקירובים. מה זה קירובים, אומרת הגמרא? זה לא יותר חשוב מהתורה. אומרת הגמרא שקירובים זה קרביה. קרביה זה כמו פנים של תינוקות, פנים של בן ובת. אבל יש להם שתי פנים. אומר המדרש כמו שתי נערים המתנצחים זה בזה בהלכה. הוא אומר, החשיבות הכי חשובה של התורה זה לגדל את הילדים מגיל קטן. תדעו לכם דבר אחד, בן אדם שלומד תורה ולא מצליח להעביר את זה על הילדים שלו, לא רוצה להגיד שהוא לא לומד תורה, אבל הוא לא עושה את זה בצורה נכונה. בן אדם שמצליח להעביר את התורה הלאה לילדים שלו, הוא למד את התורה וקיים את התורה בצורה נכונה. אבל אם בן אדם לא מצליח להעביר את התורה הלאה לילדים שלו, זה מראה על התורה שלו שהיא לא הייתה כמו שצריך. בנקודה הזאת, בן אדם צריך לדעת לתת את התורה, להעביר את זה הלאה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, התורה צריכה להיות בידיים של הילדים. ברגע שהילד יש לו את זה, תדע לך הבית והאווירה של תורה. יש בן אדם שבמיוחד אנשים מבוגרים חוזרים בתשובה, אז הם מצטערים שהילדים ש... חבר'ה, אל תנסו להכריח שום דבר. הילדים יראו אותך. את הערכה שיש לך לתורה, הם יקבלו לתורה גם כן. אין מה לעשות. ברגע שהם יראו מה אבא באמת מעריך, הם באמת יעריכו ויכבדו את זה. וזה היסוד, היסוד הראשון שאנחנו יודעים מהמשכן, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, תשמע, יש מקומות יפים בבית, יש את הסלון של כל הספות, יש לך את ה... את, ה, את האזור של המטבח שיש שם בר כזה קטן, איפה יש כל המשקעות, אבל המקום החשוב ביותר זה ארון הספרים. המקום החשוב ביותר, ואני אגיד לך, יש יהודי אחד בשם הרב נתן צבי פינקל, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה ראש ישיבת מיר בירושלים, הוא בכלל הפך את כל מיר. עכשיו, בוא נספר לכם סיפור עליו. הבן אדם הזה הוא הראש ישיבה, הוא היה הראש ישיבה של הישיבה הכי גדולה בעולם. יש איזה 10,000 תלמידים שם בישיבה, תשמע, זה המקום הכי גדול בעולם, יותר מלאיקוד. הגיעו, היה טיול של כל המיליארדרים בארצות הברית, עשו איזה טיול, יהודים מיליארדרים בארצות הברית, עשו טיול בארץ, ומטעם משרד החוץ, או משרד התיירות, לא יודע מה זה היה, והם הגיעו לדבר, זאת אומרת לפגוש את האנשים הכי משפיעים בארץ ישראל. אז כמובן הם הגיעו ליד ושם, והם הגיעו למשרד הביטחון, ופגשו את הרמטכ"ל, ופגשו את, אני יודע, פגשו את ראשי הערים, ראש עיריית תל אביב, חיפה, את רשות שדות התעופה, את כל הדברים, את התעשייה האווירית הם פגשו, ואת החיל היה, מה שהכל. אז זה שהיה אחראי אמר, אני רוצה להראות להם, הוא לא ידעתי, אני רוצה להראות להם את הבן אדם הכי חשוב מבחינה יהודית. מי זה הבן אדם הכי חשוב? זה שיש לו את הישיבה הכי גדולה. למי יש את הישיבה הגדולה? הרב נתן צבי פינקל, זכרונו לברכה. טוב, הגיעו למיר. עכשיו, הרב נתן צבי, זכרונו לברכה, היה לו פרקינסון. פרקינסון, זאת אומרת שהוא רועד, כל הגוף שלו רועד. הוא לא יכול לשבת על כיסא, הוא היה עומד. אגב, הוא היה נותן שיעורים, אז הוא היה נותן שיעורים שהוא רועד ככה, אתה מבין? הוא רועד ככה. אז הם הגיעו לשם, ואתה מבין, כל ה... מישהו ראה פעם את הבית של רב נוסן צבי, זה ממול מיר, איזה בית כזה פשוט פשוט, בית פשוט לגמרי, ממול ישיבת מיר, והוא שוכב על הספה, ומלא כיסאות כאלה של כתר, כיסאות פשוטות, כמה? ואנשים מתיישבים, כל האנשים האלה שבא... מה שיש להם בגלגל של האוטו, יכולים לקנות את כל הבית שלו, הם באים מתיישבים שם. והתחילו לדבר איתו. התחילו לדבר איתו, ואז רב נתן צבי, אני צריך לשאול, אני לא זוכר, אבא שלי סיפר לי, אני לא זוכר מה הוא אמר להם בקטע הזה, והוא אמר להם משהו,
אני אגיד לכם בסוף מה שקרה, אני לא זוכר מה שקרה. הוא אמר להם איזה משהו מעניין, אני חושב שבסוף מה שאני אגיד לכם בסוף זה הכל, זה כולל הכל, לא זוכר מה הוא אמר בדיוק. אבל הוא אמר ככה. אז הוא דיבר איתם בצורה, אמר להם, חבר'ה, אתם, אנחנו יהודים, צריכים לעזור אחד לשני, אם אנחנו לא נעזור אחד לשני, אף אחד לא יכול לעזור לנו. הוא אמר איזה כמה דברים כאלה, משפטים כאלה, אני פשוט לא זוכר. ואז הם הלכו כולם. המנכ״ל של סטארבקס, סטארבקס זה הרשת קפה הכי גדול בארצות הברית ובכל העולם. יכול להיות כל העולם. הוא גם מיליארדר כמובן. המנכ״ל של סטארבקס, בלילה הם ישנו בקינג דיוויד, הוא ביקש מהמדריך, אני רוצה לחזור בחזרה לרב נוסן צבי פינקל. אמר לו בסדר. שלח אותו בחזרה, הלכו ביחד קשר, הגיע לבית של רב נוסן צבי פינקל. אמר לו, כבוד הרב, כמה התקציב של הישיבה? אז התקציב של הישיבה זה, אני יודע, שמה זה, אולי זה 15 מיליון דולר בשנה. כמה זה התקציב של הישיבה? אז הוא הוציא פנקס צ'קים, אמר לו, כבוד הרב, תרשום מה שאתה רוצה על הפנקס צ'קים. הוא יכל לכתוב מיליון, יכל לכתוב 10 מיליון, יכל לכתוב 100 מיליון, הבנק יכבד את זה, לא תהיה בעיה, יכבד את זה. רב נוסן צבי ככה רועד, לקח את הפנקס צ'קים, רשם סכום, קורא את הצ'ק ונותן לו. הוא מסתכל. מה, רב נוסן צבי כתב 1,200 דולר. מסתכל עליו, אומר לו, כבוד הרב, מה תעשה עם 1,200 דולר? זה לא, אומר לו, אני? את הצ'ק הזה אתה לוקח עכשיו, יש סופר מסוים, לך אליו, תקנה זוג תפילין ותתחיל להניח את זה. כבוד הרב. אומר, תדעו לכם דבר אחד. אנחנו עוצרים, יש את הרבי יהודה בר אילאי, דורו של רבי יהודה בר אילאי, היו יכולים שישה בטלית אחת, היו יכולים להתכסות. שישה בטלית אחת. מה זה? טלית אחת זה בעצם זה שמיכה שמספיק לבן אדם אחד, ושישה אנשים יצטרכו להיכנס מתחת. איך הצליחו? תדע לך, אם כל אחד היה מושך, אז אפילו לבן אדם אחד להם מספיק. אם כל אחד נותן, לכולם זה מספיק. הוא אומר, כל אחד צריך לדאוג לחסות את השני. אתם דואגים לחסות את האחים שלכם על ידי התרומות שלכם, אני רוצה לדאוג לחסות אותך בדבר אחד, על ידי זה שאתה תניח תפילין. תניח תפילין בשבילי זה הכל. אבא שוק הבן אדם הזה. הוא מניח תפילין אדם הזה. דרך אגב, מי שרוצה, יבדוק לי אז, לפני 15 שנה, מי זה היה המנכ״ל של סטארבקס, זה הסיפור שהיה עליו בכל אופן. תדע לך דבר אחד, ונועדתי לך שם, הבן אדם הזה, היה לו עוצמה של תורה, ואתם יודעים למה? בוא אני אספר לכם, כשרב נוסן צבי פינקל, היה בחור, אז בחור בארצות הברית בישיבה, אז לומדים בהייסקול, בישיבה בתיכון, ואחר כך הוא למד בישיבה והוא הלך ללמוד גם כן באוניברסיטה. כשהוא הלך ללמוד באוניברסיטה, הוא ישן בבית של הדוד שלו. דוד שלו היה ראש שיבת מיר בארצות הברית. הוא היה הדוד שלו, כל ערב, ניגש לארון ספרים, מחזיק את השס ובוכה. אבל הוא מסתכל, הוא לא עצוב, הוא שמח, בוכה, מתרגש. אומר, ריבונו של עולם, מכל המרצים שלי באוניברסיטה, מכל החברים שלי, אתה לא רואה פעם אחד איזה אחד מורה למשפטים, ניגש לספרי משפטים ומתרגש מהתרגשות, גמרנו. היית פעם אחד, שתי חבר'ה, שגמרו משפטים, הם עורכי דינים, ומה הם עושים? הם מתחילים, בוא, נעשה חזור אז על זה. אז מה, אם עברת במעבר חצייה, משולש, זה, העד ותזכור, מה, ראית מישהו? אמרנו, ידעת, עברת את הטסט, כבר שחררת מכל הדברים האלה, מה אתה רוצה? אומר, תדע לך דבר אחד. תדע לך דבר אחד, שיש לך אהבה תורה, שהוא ראה בן אדם שהוא כך מתרגש, הוא אומר, והוא היה בן אדם דתי, הוא לא היה בן אדם חילוני. אמר, חבר'ה, אני רוצה לדעת, אני רוצה להבין מה יש בספרים האלה. הוא אומר, אני עוצר הכל, ועד שאני לא גומר את כל השס הזה, שהדוד שלי בוכה כל הזמן ומתרגש, התחיל ללמוד את השס, גמר את השס, נהיה ראש שיבת מיר, והוא הגדיל שתי ישיבות. אגב, עד כשהוא הגיע לישיבת מיר, אז כל הראשי ישיבות היו כאלה, איך אומרים, שמרנים. זה קונסרבטיב, נכון? שמרנים. דהיינו, היה מעברים, היה הבית מדרש, זה היה הגודל, לא התפתחו שום דבר. הוא הגיע,
קנה בית מדרש, קנה עוד בית מדרש, קנה עוד בית מדרש. היום יש לזה 13-14 בתי מדרשות בבית ישראל, פיתח את המקום. למה? ונועדתי לך. איפה השכינה נמצאת? השכינה, ריבונו של עולם, ולא כל הארץ כבודו, כמו שאמרנו. אבל מה? בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תכיני משכן. טוב, אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, על השמיים ושמי השמיים לא יקלקלו לך. מה במשכן? אומר, לא, לא, מספיק לי. מעל הכפורת, אני רוצה מעל ארון העדות, איפה שיש את ספר התורה, ושתי ילדים למעלה שלומדים תורה. זה מספיק לי. תדע לך, התורה של הנוער, שבן אדם לומד תורה לעצמו, אמרנו את זה מקודם, בן אדם לומד תורה מעצמו, דבר חשוב ביותר. אבל בן אדם שלומד תורה, ושזה עובר הלאה לילדים, רבותיי, זה התורה, תאמת, צריכים להקפיד את הדבר הזה. ראינו את זה גם כן, שעשיו, הוא ראה את הנשים, את הילדים, ראה את המתנות, שאל את יעקב אבינו, תגיד להם, מי אלה לך? מה זה כל הדברים האלה לך? מה יעקב אבינו אמר, ענה לו? רק על דבר אחד. הילדים אשר חנן השם את עבדיך. מה זה כל הכסף, כל הרכוש, כל הנשים, הכל נחמד. זה נחמד. אבל הכי חשוב, זה לילדים האלה. אתה יודע, יש כאלה אנשים שמשקיעים בכסף, ואחר כך כשמגיע הזמן שהם רוצים ליהנות מהכסף, הם משקיעים את זה כדי להציל את הילדים שלהם. אגב, יש את המשפחה, שנקרא The Dan Family, משפחת דן. הם משפחה קנדית, אני חושב שהם רפורמים או קונסרבטיבים. הבת שלהם נעלמה להם מהאופק והלכה להודו. הלכה לפני 30 שנה, משהו ישן. היא צריכה להיות מבוגרת ממני. אלה של אשת התורה. יפה מאוד. The Dan Family. עכשיו, הוא, אתה יודע, היום הרפורמים והקונסרבטיבים, אפילו חלק מהם, זאת אומרת, אפילו הרבה, אלה הקודקודים, הם רוצים שרפורמה ושאין דבר כזה, הם רוצים לשלוט, כאילו, בהכל. רוצים את הכותל, שאין להם שום קשר לכותל. מה, אם הם רוצים להיות גברים, שיעבירו את הכותל רמת גן, לגבעתיים, ככה, בוא נעשה כותל חדש. למה לא? יהיה בסדר, לא, לא. הם צודקים, הרי צריך לשנות את העולם לפי הקדמה של הזמן, נכון? הכל טוב ויפה. יום אחד הבא שלהם חוזרת הביתה. וואו, איזה שמחה. אכלו אותה, אתה יודע, גידלו אותה, פינקו אותה עם קונסרבטיבים, רפורמים, לא יודע מה. היא סיפרה שהיא הייתה בהודו, מסתובבת, חיפשה את עצמה, חיפשה את הרוחניות, לא יודעת, חיפשה משהו. אני אף פעם לא חיפשתי, חבר'ה, אני אגיד לכם את האמת. חסר לה משהו, יש לה את כל מה שהיא רוצה בחיים, רוצה להתפתח, רוצה משהו, ולא מצליחה. ופגש אותה איזה אחד מאש התורה, ודיבר איתה, וחזרה הביתה. ולא נעים לי להגיד, בר מינן התחילה לחזור בתשובה. אתה מכיר את הסיפור ששתי נשים נפגשות, אחד אומרת, אל תשאלי, הבת שלי חזרה בתשובה, אומרת לו, תבדקי מהר את המזוזות, יש בעיה. הקיצר, הוא רצה להכיר טובה לאותה ישיבת אש התורה, ששלחה שליח, ואמר, מי אחראי אל אש התורה? ואז לא היה, הרב גוגל לא היה חי באותה תקופה, בירר מי היה, מי ראש ישיבת אש התורה, ומצא שזה הרב הגאון, הרב נוח ויינברג. הרב נח ויינברג, אמר אני רוצה לפגוש את הבן אדם הזה. אני חושב שהרב נח נסע אליו או שום. הוא התקשר, אמרו לו הרב נח נמצא בארצות הברית, הוא אמר בסדר. נפגשו באיזשהו מקום. עכשיו משפחת דן, זה אין להם מיליוני דולרים, וגם אין להם מאות מיליוני דולרים. יש להם מיליארדים. והוא פגש את הרב נח, עכשיו הוא קונסרבטיבי רפורמי. הרב נח הוא אורתודוקסי, שחור עם זקן וחליפה, ואפילו ההפקה הלבנה על הכתפיים, לך תדע. דיבר עם הרב נוח, ומי שיקר את הרב נוח, הוא היה בעל חזון להציל את עם ישראל. וזה משפחת, זה אבי המשפחה של דן, שאני חושב שגם הוא נפטר כבר. הוא נדלק, הוא אומר, שמע, אני רוצה לעזור לעם ישראל, והנה זה בן אדם שעושה, הוא לא עושה את זה בשיטה שלי, אבל הוא מציל את עם ישראל, מה אתה רוצה? ואז הוא נתן לרב נוח רק 20 מיליון דולר כדי שיבנה את הבניין שמה שמשקיע, וזה כל The Dan Family, מי שרואה את זה, היינו באינטרנט, תבדקו, Dan Family, מצוין, וזה בעצם רואים מכאן, אם אתה יודע איך, אם אתה מאמין בדבר כמו שצריך, ואתה מרגיש את התורה בעצמות שלך, זה יעבור הלאה. לעבור הלאה אפילו לנשים זרים, לא רק לילדים שלך, לילדים שלך ודאי. אתה יודע מה? על הילדים שלכם, בעזרת השם, אתם התחתנו בעזרת השם בקרוב, על הילדים אי אפשר לעבוד. אני יכול לצאת מהבית בבוקר, ללכת, לעשן סיגריות ולעשות מה שאני רוצה ולהגיע בערב הביתה ככה עם זקן ומגרד את הזקן עם ספר ואין לי זמן להסתכל הילדים מריחים למה אתה צבוע? הם מריחים את זה אי אפשר, במיוחד האישה אבל הילדים, האישה יכולה להגיד תגיד לי, מה קרה לחיים? למה לא למדתי? מה לא למדתי? מאיפה את יודעת? מה יש לך מעקב?
היא לא יודעת שום דבר, היא מסתכלת על בעלה שנכנס הביתה, רואה את הפרצוף שלו, מבינה שאין לו קשר לתורה. באותו יום. ביום שאתה מרגיש אורות, נגיע הביתה אפילו עם כדורסל ביד. מה, למה אתה טוב היום? אגב, אני רוצה להגיד לכם יסוד. מי שלומד טוב, קולע מצוים כדורסל אחרי זה. אני אומר לך, זה היה, כשהייתי לומד כמו שצריך, ואני הייתי צלף גרוע בכדורסל. הייתי דברים אחרים, אבל צלף גרוע בכדורסל. אבל בימים שהייתי לומד כמו שצריך, יורד למגרש, מבית המדרש לבית המגרש, כל סל בפנים. זה משהו מדהים, אתה יודע, כשהנשמה מהירה זה הכל וזה, אתה רואה את הבן אדם, הוא שונה לגמרי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, חביבי, התורה צריכה לצאת אצל הילדים. אצל הילדים, מבין שתי הקרובים, שם נמצאת השכינה. אם הצלחת, תדע לך, יש לך שכינה בבית. ואני לא רוצה להגיד מה קורה עם ההפך בדבר הזה. ואנחנו יודעים שעוסקים במעשה המשכן, כאילו עשיתם. עכשיו בוא נראה. התחלנו את הפרשה בויקחו לתרומה. כמובן כל אחד זה, ויקחו לתרומה, למה ויקחו, ויתנו, ונתנו, הלוך, חזור, כולם מכירים את זה, ואני בטוח שגם אתה, רבי זק פרץ, יודע את זה מצוין, שוונתנו הולכים, אם אתה נותן, אתה מקבל בחזרה, עשר בשביל שתתיישר, וכן על זה הדרך. ודווקא, בוא נדבר על אותו דבר, אבל בצורה אספקט אחר. נכון, אני שואל את השאלה, למה כתוב ויקחו לתרומה? הם לא ייקחו תרומה, אלא ויתנו. שאלה פשוטה. הפשט הפשוט, מה זה ויקחו? הגבאים, אלה שאוספים את הכסף, הם ייקחו תרומה. הם ייקחו בשבילי. בא אליך, תביא לי. בא אליך, תביא לי. בא אליך, תביא לי. ויקחו לי תרומה. זה הפשט הפשוט. פשוט פשט. אבל רבותה, יש כאן עומק לא נורמלי. אומר האשך הקדוש, יסוד. וזה דבר שצריך להיות בהרגשה שלנו. הגמרא במסכת קידושין בדף זין אומרת ככה. בקידושין, צריך הבה, הגבר, לתת לאישה משהו ולהגיד לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת בישראל. עכשיו, צריך שיהיה כאן נתינה. מאיפה לומדים את זה? אומר רש"י הקדוש, לומדים את זה כי חכיכה משדה עפרון, כתוב בשדה עפרון, נתתי כסף השדה כך ממני, אז מי שקונה צריך לתת. אז גם כאן, כשאני מקדש אישה, אני בעצם, אני זה שקונה אותה. אם אני זה שקונה אותה, אז אני צריך לתת. אומרת הגמרא, אבל יש מקרה, אז אם נתנה היא ואמר הוא, היא נותנת לו את הבעת, והוא אמר, את מקודשת לי? היא לא מקודשת. למה? כי יש כאן חסר בנתינה. אומרת הגמרא, אבל יש מקרה שכשהיא נותנת לו, זה נחשב כאילו היא מקבלת, כאילו הוא נותן לה. איזה מקרה? באדם חשוב. מה זה כאדם חשוב? אז הגמרא אומר בדף זין עמוד ב' ככה. אדם חשוב זה בן אדם שלא רגיל לקבל מתנות. עכשיו אני רוצה לתת לך מתנה. אתה בן אדם חשוב, נכון? זו שאלה. אני רוצה לתת לך מתנה. אני אבוא אליך לתת לך מתנה. למה? מה קרה שאני אתן לך מתנה? אבל מה? יש לך חבר טוב שהחבר הזה מוכן, אם הוא ישכנע אותך אתה תקבל את המתנה. אז אני בא אליך רבי אליהו ואני אומר, רם! תעשה לי טובה, אני רוצה לתת מתנה ליהודי הזה וצדר לי משהו. אמר, אין בעיה, אני אסדר לך משהו, אבל מה אני מרוויח מזה? זאת אומרת, שמה, המתנה שלי שווה $1,000 שאני רוצה לתת לו את זה, קח $100 ותעזור לי לתת לו את המתנה. אמר, אין בעיה, בשביל $100 אני אעשה את זה. אז זאת אומרת, זה שהוא יקבל ממני את המתנה שווה לי כמה? $100. יפה. אז עכשיו בוא נתחיל ככה, האישה הזאתי רוצה לתת מתנה לאדם חשוב. רוצה לתת מתנה לרב עובדיה. זכרונו לברכה כמובן. הרב עובדיה לא רוצה לקבל מתנות. אז היא צריכה ללכת להקק או איזה הקק שהיה, לתת לו $100, לשכנע אותו. בא הרב עובדיה ואמר לה, תקשיבי טוב. אם לתת לי מתנה שווה לך $100, אז אני אקבל מתנה, ואז בעצם בחינם, ואז בעצם מה קיבלת? קיבלת ממני $100. אז $100 האלה שקיבלת ממני ירד מקודשת לי. זה מה שהגמרא אומרת. אז הגמרא אומרת בעצם, באדם חשוב, אם היא נתנה, זה כאילו היא קיבלה. אם ככה זה הולך לגבי בני אדם, יש לנו מישהו יותר חשוב מהקדוש ברוך הוא? עכשיו נדבר סתם, אמונה, מה שנקרא. אחר כך נרד לפרקטיקה. יש מישהו יותר חשוב מהקדוש ברוך הוא? אז זה שהקדוש ברוך הוא מקבל ממך, זה מספיק. זה שווה לנו. אגב, אתה יודע, כשאתה מסתכל בין העשירים,
שיש לחץ חברתי לתרום לבתי חולים, לתרום לאוניברסיטאות, לתרום לאנטרטיקה. אז עכשיו, ברגע שבאתי לאוניברסיטה ונתתי להם, תרומה של כסף, זה כאילו קיבלתי, עכשיו את הכבוד, הכל. אגב, אני זוכר שכשהרב עובדיה בנה את בית המדרש של הרב דוד יוסף, שנבנה בית מדרש שם, אז, אז נדיב אחד שילם את כל הבניין, ואז בא הנדיב השני ואומר, היי, למה לא, איפה, אני כועס עליכם, למה לא קראתם לי, גם אני רוצה לתרום. מה אתה רוצה לתרום? כן, ברגע שאני נותן, זה ההרגשה הכי טובה שלי, זה הקבלה הכי גדולה שלי בדבר הזה. אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על זה, באספקט הזה, אז מבינים שנתינה לקדוש ברוך הוא זה בעצם הקבלה של פשוט פשט של בן אדם חשוב. זה הדבר הראשון שאתה צריך להגיד. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא צריך שום, דבר מאיתנו, ורק לנו ברעיון יש לנו תועלת וברכה. אבל שימו לב, מה מיוחד בדבר הזה? חבר'ה, יש דברים שאנחנו לא יודעים להעריך, וזה נראה את זה בעזרת השם, נראה את זה בעצם בהמשך, אבל אנחנו לא יודעים להעריך דברים מסוימים, אבל כשאנחנו מעריכים אותם לפעמים זה מאוחר מדי. היה פעם אחד טוב, אז אני אספר את זה בצורה, אני לא רציתי, כמעט הפלטתי מזה. היה איזה יהודי אחד שהוא היה מאוד קרוב לישיבה וזה, והוא היה עשיר מופלל. וכש... מישהו במשפחה, אתה יודע, היה לו משפחה פה בישיבה, ולא שילמו שכר לימוד אף פעם. והוא בן אדם ששווה מאות ואלפים ומיליונים ועשרות מיליונים וכו' וכו'. אז אמרנו, שכר לימוד, לא, אני יכול לשלוח את זה לישיבה שם, זה יותר בזול, וזה, וזה יותר בזול. עד שפעם אחד הוא בא לבקר, הוא מאוד אהב אותנו והכל, היינו, אבל הוא לא יכל, הוא היה מחזיק את הכסף עד שג'ורג' וושינגטון היה מזיע בדולר שם, זה היה ככה. ואז אבא שלי הסביר לו ואמר לו, תקשיב, אני רוצה לגלות לך סוד, אתה כבר בן 60, 70, 80, ועוד מעט אתה עושה ביי ביי ג'קסון, ואני רוצה לגלות לך סוד, בתכריכים אין כיסים. אחד הדברים שפגעו בו חזק, זה כשאני זוכר שהילדים שלו היו קטנים, אז היו מדברים איתו שבמקום שהוא גר, בחוץ לארץ, אז במקום שהוא גר, אז אם אתה שולח לבית ספר יהודי, אז עולה לך $10,000 לשנה, $20,000 לשנה, היום $30,000 לשנה. אם אתה שולח לפאבליק סקול, זה בחינם. עכשיו הוא בן אדם דתי, שומר, שבת, שומר קשרות, מניח תפילין וזה. אז הוא שלח את הילדים שלו לפאבליק סקול. אז הם מדברים אותו, לא, מה, כאילו, מה, לא נעים לו להגיד שהוא קנצל. בן אדם עם 10, 20, 30 מיליון דולר, ולא נעים להגיד שהוא קמצן, אז אני לא יודע אם הוא חי עדיין, יכול, לא, אני חושב שהוא חי עדיין. אז בן אדם עם 10, עם עשרות מיליוני דולרים, אתה לא יכול לשרוד עם $10,000 לחודש כל ילד, וקש גם הנחה. לא, לא רוצה בשביל מה, יש לי פאבליק סקול בחינם. אז הייתי אז בן 16, אמרתי לו, סליחה, אתה שולח את הבת שלך לפאבליק סקול, מה יהיה אם תפגוש בחור גוי? עכשיו, אמרתי לו בת, לא אמרתי לו בן, והוא אומר, מה פתאום, עיקר החינוך זה בבית, מה שאתה מחנך בבית זה בסדר, תראה, הקמצנות מדבר מתוך גרון של בן אדם. הבת שלו גדלה, גם לא הייתה הכי יפה שבעולם, לא נעים להגיד, והיא פגשה גוי, ואז הוא פגש אותי ואומר לי, למה זה מגיע לי? ואז הוא הסתכל עליו ואומר, זה בגלל שאתה אמרת את זה, כאילו זה הקללה שלו. בן אדם שולח את הילדים שלו למקום, ויש לו יכולת, אם לא היה תראה, אם הוא היה עני מרוד לא היה יכולת, אני מבין, יש לו יכולת לשלם, הוא יכול לחסות את הבית ספר בכסף והכל, לא, הוא שלח אותם לפאבליק סקול באלמנטרי סקול, שלח אותם להי סקול פאבליק סקול, ואחר כך לאוניברסיטה הוא שלח אותם לקמיוניטי קולג', זה גם חינם לאוניברסיטות, הכל בחינם, שלא יצא, למה שאני צריך לשלם אם אפשר לשלם? למה לבזבז כסף סתם? כמו הוא צודק 100%, הכל, חבל על הכסף. אבל ריבונו של העולם. יש לו מזל שאחד הילדים שלו הלך ללמוד תורה ויש לו בזכות זה נכדים. הילדים שלו לא נשואים בכלל עדיין.
לא נשואים עדיין בכלל, כי הם עסוקים, לעשות כסף, כל מיני רעיונות יפים, אני חייב לציין. אבל זה המטרה, במטרה. תדע לך, אנחנו לוקחים, מה שאנחנו לוקחים איתנו, לוקחים איתנו לעולם הבא. כתוב במסכת שבת, יש משנה ראשונה אומר, פשט העני את ידו לפנים ונתן לתוך ידו של בעל הבית. סליחה, הוא נותן כדי לקחת. למה זה נקרא נתינה? הוא בעצם לוקח. אז משם לומדים חז"ל שבעצם נתינה, אומנם זה לא מדויק מה שאני אומר עכשיו, אבל הרעיון אומר המדרש, שהנתינה שאתה, שאני לוקח ממך, זה נתינה אמיתית. אתה מקבל. אתה יודע, כמו שאנחנו אומרים, מה זה צדקה? תציל ממוות. בן אדם יושב לו שם עם סיגר קובני, איך קוראים לזה סיגר קובני? הסיגר הקובני הכי יקר, נו? הוואנה, הוואנה. הוואנה קובה יושב סיגר קובני במשרד שלו, בקומה 58 באמפייר סטייט בילדינג, דופק בדלת, כן אדוני. הבן שלו נמצא באיזה, בערי הימלאיה, ושם בסכנת חיים. מי יודע אם באותו רגע נגזר משמיים שהבן שלו ייפול מערי הימלאיה למטה. ובאותו רגע, סתם אני אומר, לא יודע אם זה נכון, לא קרה, אבל לא יצויה. אומרים חז"ל, הוא צדקה תציל ממוות. באותו רגע דפק איזה אברך אחד אצלו, כן, שלום יש לי צדקה לאיזה משפחה נזקקת, לכוילה, למה שאתה רוצה. הוא אומר, אוקיי, נתן לו 20 דולר, לך לעבוד. אתה אומר, לך לעבוד, מה? ב-20 דולר שהוא זרק את זה, אם הוא היה יודע מה קורה באותו רגע, הבן שלו ניצל. חביבי, הוא חסך לך search parties, הוא חסך לך הכל, רק בגלל הדבר הזה. אנשים לא יודעים את הדברים האלה. איפה אנחנו ראינו את המקרה הקלאסי ביותר? המקרה הקלאסי ביותר בסדום. אברהם אבינו מתפלל ואומר, אם היו 50 צדיקים, 45, 40, 30, 20, אמר לה, הקדוש ברוך הוא, וואלה, אם היה צדיק אחד, הייתי יכול, אבל אין צדיק בכל סדום. איפה לא ראים את זה? כל העם, מקצה עד קצה, כולם באו על הבית שלו. היה הסכמה מלאה, אף אחד לא התנגד. רבותיי, אתם קולטים? ותאר לך שהיה איזה צדיק בסדום, שכל אחד היה עובר לידו ואומר לו, יא פרזיט, לך לצבא. היו צועקים עליו. ולא היו מבינים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נהפוך את כל סדום. אמר, יגיד לאברהם אבינו, היי, יש כאן איזה צדיק אחד. זאת אומרת, אתה יודע מה אתה צודק, בשביל הצדיק הזה? אני אוותר על סדום. אני לא הופך את סדום. למחרת בבוקר, אנשים שאתם בכלל לא יודעים שהם ניצלו בזכות הבן אדם, עוברים לידו, יא פרזיט אחד, לך לעבוד, מה אתה יושב ולומד כל הזמן? תפרנס את אשתך ואת הילדים שלך. אגב, היו צריכים להגיד את זה גם לרב עובדיה יוסף, וגם לגאון מווילנה, וגם להלל הזקן. הלל הזקן היה שם עם המשפחה שלו הייתה ענייה מרודה, והוא היה הולך כל הזמן לשמיים ואבטלום כדי לשמור. היה מרוויח קצת כסף בחטיבת עצים, והיה הולך ללמוד תורה. תלמד את זה כמה שנים. ותפתח את זה, לא, תדע לך דבר אחד, הנתינה הכי חזקה, מה שאנחנו אומרים, הנתינה הכי חזקה זה שאני נותן לעני, אני מקבל את זה מעני. זה בעצם אתה מסתכל, איפה אתה מסתכל, מקבל את זה לעתיד לבוא. איפה אנחנו לומדים את זה? יש גמרא במסכת עיר ובנגבה בדף נ"ד, מתמדת אומרת, אמר לו, שיננה, היי אלמה, כבהילול אדמיה, חטוף ואכול, חטוף ושתה, אני לא יודע אם אני מדקדק בלשון בדיוק. מה זה היי אלמה כבהילול אדם החטוב ויכול חטוב ושתה? יש כמה שם הפשטים, אבל לענייננו הפשט היסודי זה דבר כזה. מישהו פעם היה בחתונה מההתחלה? אנחנו לא רגילים להיות מההתחלה של חתונות, נכון? אבל מישהו היה פעם אחד בחתונה מההתחלה? אתה מגיע בחתונה מההתחלה, דבר ראשון, החופה נמצאת במרכז, כמובן חתונה ספרדית שהחופה נמצאת בפנים, הפרנקל של פלאץ. הקיצר, החופה, ויש שם שביל יפה, הפרחים בצד, הצלחות מסודרים, יש שם שתי צלחות, מינימום, זה שתי מזלגות, שתי סכינים, הכוסות עם המפיות, הכל יפה. אתה מגיע בסוף החתונה, מחביבי, טוב ובואו וחושך על פני תהום. כל האוכל שפוך, כל הפרחים תלושים עלי הכותרת שלהם, השטיח כבר מלוכלך, כל הלכלוך על השולחנות, תינופת, כל זה מה לך? נו, אז מה יצא לך מכל החתונה? אתם יודעים מה יצא לחתונה הזאת? קידושים. לתת לזוג הזה, הקדושה הזאת, לתת לזוג לחיות כל החיים שלהם. זה יצא מכל החתונה הזאת. כל מה שאוכלים, חבר'ה, למחרת כבר לא זוכרים את זה. תעשה חתונה ב$100 או ב$1,000,000. אחרי שבועיים, כולם שכחו מהדבר הזה. כולם שכחו מהדבר הזה. תדע לכם,
מסתכלים קדימה, מסתכלים על העתיד, מסתכלים על העיקר. מה בן אדם, יגרום לו, אנחנו היום, מה בן אדם יגרום לו לשלמות, לשמחה? אתה יודע, היום התרבות המערבית, יש לנו בעיה. מה היא נותנת לנו? נוחות של עכשיו. נוחות של עכשיו. מה יקרה עוד יומיים? זה לא מעניין אותי. הנה, שלשום, שתי החיילים, החייל והחיילת, נכנסו לג'נין ופיצצו להם את הצורה, והיה להם נשק ביד, לא השתמשו בזה. לא תכף פחדו בגלל הסיפור של אלוהל עזריה וזה, הכל, תחתידה, אולי זה מדברים על זה, אולי אני לא יודע. אבל, אתם יודעים מה היה הסיפור? אז התחלת היה, אני מזכיר, היום אתמול ישבתי באיזה מקום והקשבתי לאיזה, לתוכנית, הביאו מומחה, והם אמרו, רגע, הם, ה-Waze הטעה אותם, ה-Waze הכניס אותם דרך ג'נין. אבל שאלו אותה איזה אחד פרופסור לענייני Waze או לענייני כל הדברים האלה. אמר, חבר'ה, אבל יש אינטואיציה אישית! מה, ה-Waze מכניס אותך לאיזה מקום, אתה רואה כולם, אללהו אכבר, תברח משם! אומר, חביבי, ה-Waze מוחק לך את ההתמצאות. מוחק לך לגמרי. אנשים כבר לא מעניין אותם. הוא אומר, היום אנשים נוסעים לטיול, האבא והאימא יושבים באוטו, שמים Waze, הילדים מאחורה מסתכלים על, על המסכים שלהם, יצאת מהבית, אתה מוצא את עצמך פתאום, הנה הגעת למקום. זהו זה. חוש ההתמצאות לא. אומר, אגב, תדעו לכם, היום יש מחקרים שברעיון, זה היה כבר עם ה-GPS לפני ה-Waze, אבל ה-Waze זה קל וחומר. ברעיון, בגלל ה-Waze, הכמות, רמת האלצהיימר תעלה. אחוזי האלצהיימר יעלו. אדוני, כי זה, האלצהיימר נמצא במקום איפה שההתמצאות של הבן אדם, כי זה, האלצהיימר זה מאבד את ההתמצאות של הבן אדם. אני לא, אף פעם לא חשבתי על זה. הוא אמר את זה. הוא אומר, אנשים שמשתמשים היום בווייז, ידעו להם, יש להם סיכוי גדול, סיכוי יותר גדול ללקוט באלצהיימר. אז שאלו אותו, נו, ואלה, אתה לא משתמש, נו, ולמה, מה, למה לא משתמש בזה? זה נוח. תבין, אני אפילו לא הבנתי את השאלה. הרגע הסברתי לך שלקחת קוקאין, זה שורף לך את המוח. לא, אבל למה לא לקחת? זה נוח. אמרתי לך שווייז דופק לך את הראש, דופק לך את ההתמצאות. אתה יודע מה אמר להם? אמר להם, חבר'ה, אתם צודקים 100%. אבל אני הייתי צריך לנסוע מצפת למקום אחר. אומר, אני לא ידעתי בגידו יותר, כי משנים את הכבישים כל הזמן. וגם מפה לא יכול לעזור לך יותר. אתה יודע למה? כי המפות, הכבישים משתנים, כל המחלפים והכל. אז מה הוא עושה? הוא מדליק את הווייז, רואה, זה צריך להגיע מכאן לכאן, רואה את המפה, מחבא את זה, ונוסע. מחבא את זה ונוסע כדי להתמצאות. אז הוא אומר לה, לא, אתם מתחילים לצחוק עליו. מה אתם צוחקים? אתם נורמלים? הוא מדבר אתכם דברים רציניים. הוא מסביר לכם שאתה תשתמש בווייז, יהיה לך נוח עכשיו, אבל אחר כך זה עלול לשרוף לכם את הראש. אני לא אשכח את זה. נסעתי פעם עם נהג מונית. הבן אדם אולי בן 60. וזה כל כך יצחיק, לא יצחיק, אבל זה מוזר. בן אדם בן 60 מדבר כמו ילד קטן. מה אומר לך? נו, ברוך השם, נכדים וזה, כאילו, מתחילים לדבר לאט לאט, הוא אומר, מה נכדים? יש לו שתי ילדים. הוא אומר, יפה, ברוך השם. לא, הוא אומר, שתי ילדים משתי נשים. אמרתי לו, זה התגרשתם? לא, אף פעם לא התחתן. מה אני צריך להתחתן? אני חי טוב, אני הולך לפה, הולך שם, אף אישה לא לראש שלי, כשהרווחתי משהו, אף אישה לא מבקש, הכל אני לבד. טוב, ראיתי בן אדם מדבר כמו ילד קטן. בן אדם כבר בן 60, תחיל, חבר'ה, כשאתה בן 60 אתה מסתכל קדימה. אתה מסתכל קדימה, אתה אומר, איפה הילדים? פתאום אתה יודע, כשאתה בגיל שלך, אתה לא אכפת לילדים נכדים. בסדר, ילדים, יהיה נכדים, בעזרת השם, הכל. אבל אתה לא מרגיש את זה. פתאום, זה העתיד שלך בוער לך בעצמות. אני אגיד לכם, אני לדוגמה, כששאלו אותי, כשהייתי בן 25, שנולדתי הילד הראשון, אמרו לי, כשהילד הזה יהיה לו בן, הוא יקרא לו עזרא קצין, נכון? כי אני... יקרא, לא יקרא, זה לא עניין אותי. חבר'ה, היום, כשנולד לי, כשנולד בן, אם לא היה קוראים לנכד שלי עזרא קצין, זה היה מפריע לי. מה קרה? אתה מסתכל, וחי לעולם. זה משהו אחר, זה העתיד שלך. אתה משתגע בדבר הזה. אז הוא ראה שאני מקשיב לו, ושיטת העינות, ילד קטן, בן אדם בן 60, תינוק מדבר. הוא אומר, אתה יודע, לי יש לי אח, כמוך, אבל יש לו 12 ילדים. יש לו משפחה גדולה, וזה, פפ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 
שאלה. תגיד לי, ומי אתה מצוד בחיים?
תסתכל, אמר, ודאי שהוא. אבל מה אפשר לעשות? הנה, אני כבר בתהליך הזה, אז מה אפשר לעשות? רגיל, אני כבר... הוא צודק יכול להיות, אני כבר בן 60, אז זה הזמן להשתנות? לא יודע, צודק, צודק, קשה מאוד להשתנות. אבל יחמו, התרבות המערבית שולחת אותך לקליף, וכבר נפלתי, מה אני יכול לעשות? זה בעצם ההפך של כשבע יפול צדיק ותם. היהדות אומר לך, חבובי, אתה לא תישאר למעלה כל הזמן. אתה טיפול וטיפול וטיפול. אבל ההבדל בין צדיק לרשע, זה שצדיק נופל וקם, ורשע נופל ואומר, חלס. אגב, בנפילה יש הבדל בין צדיק לרשע. כבר דיברנו על זה, נכון? לא כתוב, כי שבע יפול וקם צדיק. לא אחרי שהוא קם הוא צדיק, אלא כי שבע יפול צדיק וקם. בנפילה כבר אתה רואה מי הצדיק מהרשע. חביבי, אנחנו צדיק ורשע נכשלים אותו דבר יכול להיות. בעצם נקודת ההתחלה. אחר כך כשהוא מגיע לשם או מגיע לשם, זה משהו אחר. נקודת ההתחלה, צדיק ורשע נכשלים באותו דבר. ואפילו פעמים בהמשך, במיוחד בתרבות שלנו, אנחנו יכולים להיכשל, צדיקים גדולים יכולים להיכשל בעבירות הכי גדולות שבעולם. אין אפס. אין אפס בדבר הזה. אבל המבחן שלנו, מי זה צדיק או לא צדיק, בצורה של הנפילה, אם הוא נופל, הוא אומר, הנה אני פה, או שמתקדם הלאה בחיים. אגב, רק אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. הבן אדם הזה שבן 60, אי אפשר להסביר לו, באמת אי אפשר להסביר לו שזה הגיע הזמן להתרומם. להתרומם, כי אני כבר... מה, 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 מה אני כבר יכול לעשות? אנשים בגיל שלי כבר יש להם נכדים. נינים! אתה יודע, עוד מעט נינים יש בגיל שלי, מה? אבל תדע לך, כן, אין בעיה. אפשר להתחיל. וזה בעצם הרבה פעמים טרגדיה של בני זוג שהם חיים כבר 20 שנה ביחד, אבל היה דברים בזוגיות שלהם שלא עבדו עליהם. אז עכשיו הם רוצים לתקן, הם באמת יש להם רצון טוב ורוצים להתחיל לתקן. אז רגע, צריכים לתקן, אז נותנים להם את ההדרכה שנותנים לזוג צעיר בן 22. החבר'ה האלה כבר בגיל 44. אז מתחילים להסביר להם, צריך להתחיל ככה. אז פעם שמעתי בני זוג שמדברים, אז האישה אומרת לבעלה, רגע, אתה נורמלי? מה, אנחנו צריכים להתחיל מההתחלה? היא לא קולה, כן, תתחיל מההתחלה. את רוצה לשנות את ה... אז יש כאלה, אז רוב העולם, רגע, להתחיל מההתחלה, איך אפשר? בוא נפוצץ את זה, וגמרנו. וזה לא ש... זה עוד סיבה שגורמת לאחוזי, לרייטינג, לרייטינג של הגירושין הגבוה. זה אחד הסיבות גם אותו דבר. רבותיי, צריכים להסתכל בקדימה. כשמסתכלים קדימה, מבינים מה טוב לנו עכשיו. רבותיי, אני לא אומר, גם אני אותו דבר, אנחנו נופלים, ואנחנו נכשלים, ואנחנו כן אכפת לנו את התאוות הקטנות האלה של היום, במיוחד בלשון הרע, השתבח שמולד, שזה עובד מצוין, זה עובד טוב. אכפת לנו מהדברים הקטנים של היום. אבל... ואנחנו יש לנו את... אם אנחנו לא היינו נופלים אף פעם עם היצר רע, חבר'ה, לא היינו... היינו צריכים להיות בעולם הבא, לא בעולם הזה. בעולם הזה אנחנו צריכים לעבוד. והעבודה זה טעויות ונכשלים. ו... אבל צריכים לזכור בדבר אחד. העיקר בסוף נשאר הקידושים. הקידושים זה הקדושה. וזה מה שאנחנו אומרים. ונתנו הנתינה האמתית, זה שנהיה שמחים מההתחלה ועד הסוף. הפרשה מתחילה... ויקחו לי תרומה, מעט כל איש שניתנו לי פה, תיקחו אתם אותי. ואז כתוב, וזאת לא מה שתקחו מאיתי, זהב וכסף וחושת, תותחלת וארגמן, תולעת שנים שש ועיזים, ורות אלים מאודמים. ובסוף כתוב, מה כתוב? ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. חבר'ה, אתם לא מרגישים שיש כבעיה בסדר של הפסוקים? חבר'ה, בואו אני אגיד לכם מה הקדוש ברוך הוא עשה כאן. בא השם למשה ואומר, חבר'ה, אני רוצה שתתרמו כסף. תתרמו לי כסף, תתרמו לי זהב. טוב, בשביל מה? לא! שמעת מה אמרתי? תתרמו כסף, זהב, תחילת ארגמן, תולעת שני, שש, עיזים, עורות אלים, עוד עמים, או? או לא, בשביל מה? אגב, ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם. אני, כשאני בא לאסוף כסף, מה אני אומר? יש לי ישיבה, יש לנו תלמידים, יש לנו ישיבה של אתיופים, יש לנו רבנים שישים מחוץ לארץ, יש לנו אברכים, יש לנו בחורים, יש לנו מנהיגים, יש לנו אנשי שמטפלים בנוער בשוליים, יש לנו זה, עכשיו אפשר לתרום כסף? אתה לא בא ואומר, שלום, באתי לתרום, אתה אוכל לי כסף, זהב, תולעת שני, למה? אגב, במקרה יש לי גם ישיבה. זה לא הולך ככה. קודם כל, אני אומר לך, מה יש לי? ולפי זה אתה תתרום. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, דבר ראשון, תיקחו לי תרומה מעט כל איש שריתנו ליבו, תיקחו את תרומתי, זאת התרומה שלי, בסוף הוא אומר את העיקר, מה העיקר? לבנות את המשכן. למה? כדי שיש שכינה בעם ישראל. ריבונו של עולם, זה אמור להיות ההפך לגמרי. אפשר להסביר את זה,
לפי מה שכתוב בפרשת לך לך, אומר הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, נו לאיפה? אלה ארץ אשר אראך. אומר רש"י הקדוש במקום, ואת המדרש שאומר, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר, לו לאיפה ללכת? אומר אותו, כדי לתת לו שכר על ההליכה גם כן. וככה כתוב בלך לך. ובואו נבאר את הדבר. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר, עכשיו תקשיבו טוב בנקודה הזאת, ואפשר לתרגם את זה אלינו, מה המיוחד שבא בלך לך? תראה לך, הקדוש ברוך הוא היה אומר, אברהם אבינו, אתה צריך להגיע לירושלים עיר הקודש, אורסלים אל קודס, עכשיו תלך לשם. אז מה המצווה? להגיע לירושלים. ומה זה ההליכה? זה גם מצווה, אבל זה נקרא בלשון ההוד, זה הכשר מצווה. עכשיו תגיד לי, אני רוצה לשם, אני נוסע לבני ברק לחתונה, אז המטרה שלי זה החתונה, אבל אני צריך לקחת אוטו כדי להגיע לבני ברק, אז האמצעי להגיע לבני ברק זה הסעה. מה העיקר? חתונה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, לא, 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 לא. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. עצם העובדה שאתה הולך, ואתה לא יודע לאיפה אתה הולך, זה המטרה שלי. אני רוצה שאתה תרגיש שאתה ביחד איתי, כל הדרך. אתה יודע, כמו שאמר דוד המלך, אם לא שיביתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. מה זה כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי? אוקיי, יצאתי מירושלים, אני יורד לכיוון צפת. התקשר אליי המשפחה שלי שנמצאת בצפת, ואומר לי, איפה אתה? אני כבר בכביש הבקעה. איפה אתה? צומת מחולה. איפה אתה? בעמק המעיינות. איפה אתה? בבית שאן. איפה אתה? נכון? אבל מה קורה כשיש ילד קטן בידיים של האמא, שהוא יושב שם, בתוך הידיים של האמא, והוא נמצא באוטו והוא גם נוסע. הילד הקטן הזה מקבל טלפון מהחבר שלו, שתי בגיל חצי שנה. שלום, איפה אתה? אני אצל אמא. אחרי עוד 20 קילומטר, איפה אתה? אני אצל אמא. איפה אתה? אצל אמא. כל הזמן הוא אצל אמא. הוא לא יודע איפה הוא נמצא, זה לא מעניין אותו. אני אצל אמא הכל. אומר הקדוש ברוך הוא אצל אברהם אבינו, המטרה שלנו שלך לך מארצך, זה ודאי להגיע לארץ ישראל, אבל ללך לך היה מטרה בפני עצמה, שזה יהיה מצווה בפני עצמה, שתדע שאני אמצא איתך ביחד. זה מצווה בפני עצמה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה לגבי לך לך מארצך. אם כן, בוא נראה אותו דבר גם כן כאן. אם היה אומר להם, חבר'ה, ועשו לי מקדש ושחטתי בתוכם, עכשיו תיקחו לי תרומה, כסף, זהב, כסף, אז מה היינו מבינים? המטרה זה המקדש, והמעשה זה איך להגיע למקדש, זה לתת תרומה, כסף וזהב, תולעת שני ושש ואיזים. מצוין, הכל טוב ויפה. אבל בא הקדוש ברוך הוא ואומר, חבר'ה, אני משלב התרומה, אנחנו יכולים להעביר מסר. למה? תדעו לכם דבר אחד, מי שמשקיע מעריך, זה דבר ראשון. ועשו לי לשמי, כשאנחנו מתייחסים, כשאנחנו בונים את הדבר על השם שמיים, זה דבר שונה לגמרי. אני ראיתי פעם אחד בספר של הרב זמיר כהן, אז הוא כותב שם אז יש לו בכלל כל מיני דברים של פרפסיכולוגיה, הוא מביא שבן אדם, מצלמים בן אדם בתמונה, בתלת ממדי או בהילה, מראה שבן אדם מניח תפילין, האור צבע אחר, בן אדם לא מניח תפילין, האור צבע אחר, כל מיני דברים כאלה. תדעו לכם דבר אחד, כל דבר שנבנה על ידי קדושה וטהרה, זה הרגשה אחרת. חביב, ואנשים פעם לא האמינו לדבר הזה, יש כוחות נפש ודברים האלה, אבל יודעים, דבר שיש כוח בתומה, בשמות של הבן אדם יש כוח. אתם יודעים שיש כתות בהודו שמצליחים למשוך הרבה אנשים, ובעיקר יהודים, כי יהודי יש לו שאיפה לרוחניות בדרך כלל. אחד הדברים הראשונים שהם משתדים לשנות, וזה שבאתי פעם אחד מהרבור שפירה, אומר, הם מנסים לשנות, דבר ראשון, אומרים לך, תשמע, ברגע שאתה רוצה להתקבל לקט, דבר ראשון, תשנה את השם שלך. יקפוקה, צ'וקלוקה, כל מיני שמות כאלה מוזרים. והם מקפידים מאוד על זה. ואתה יודע מה? והם גברים. מגיע המשפחה, רוצה לפגוש את הבן או את הבת? אין בעיה. תפגשו אותו. רוצים לשכנע אותו? אין בעיה. והם מצליחים. והוא אמר, בור שפירה אמר, שלחתי פעם אחד מישהו להודו. להציל בת משם. היא הייתה שקועה עמוק בקט של איזה הינדואיזם או משהו כזה. איך קוראים לזה מפייסבוק או מגוגל, איך קוראים לו? צוקרברג. כמו שהוא בודהיסט, זה יכול להיות? הוא יהודי. הוא יהודי, צוקרברג, אבל הוא אומר שהוא בודהיסט.
איך הם מספרים? ראיתי תמונה שהוא משתחווה לפסח של בודה, אני לא... אשתו סינית. אז אין לו ילדים יהודים. אבל הוא יהודי. הם הוא מסכן, כבר לא יהודים מסכן. איך הוא נס? אומר, הם הושיבו, הוא יתיישב לדבר עם איזה, עם הבחורה. והרבוק שפירה אמר לו רק את המשפט הזה. להתחיל. איך קוראים לך? יקבוקה, עכשיו קוראו לה איזה אסתר, או אני יודע, דבורה, דורית, או משהו כזה. היי, אתה יודע, איך קוראים לזה? יש את האדווה, אתה יודע, יש. מי שמתקשר אליי, קורא לבת שלו אדווה. מאוד אהבתי את הקטע הזה, שמות ככה מקורים. אז קוראים לה הללי, אני יודע, קרא לזה. איך קוראים לך? קורא לי יקבוקה, אני יודע, זה שם הודי. חזר עוד הפעם, איך קוראים לך? צ'קבוקה. איך קוראים לך? יקבוקה. אומר לי ברוך שפירה, אמרתי לו, לפני שהיא אומרת את השם שלה, אין לך עם מי לדבר. אין לך עם מי לדבר. הוא אומר, חצי שעה, 40 דקות, ישבתי ופשוט שאלתי אותה, עד שהיא תגיד לי את השם שלה. בסוף היא אמרה, בוא, נשברה, אמרה, קראו לי אסתר או משהו כזה. הוא אומר, מאז פתאום ראיתי שנזדק משהו ואפשר לדבר. תדעי לכם, אנחנו לא יודעים את הכוחות של קדושה, של טומאה, של שמות, מי שכן מעריך את הדברים האלה חזק מאוד, אתה יודע מי זה? זה הכנסייה הקתולית. והם, לא לחינם הם שומרים על כלי המקדש, והם משתמשים בזה, זה נותן להם עוצמה, הם מבינים את זה. אתה יודע, זה ליהודים, זה אהבת לך שטויות בחייך, מה? והם מבסוטים מזה שאנחנו בחייך שטויות. אתה יודע, אנחנו מפזרים את כל התרבות שלנו, את כל המורשת שלנו, לכל הבא, אתה רוצה את כלי המקדש, תיקח. הם יודעים את העוצמה. סיפרתי לכם על המנורה? רבותיי, זה הפוך. זה משהו מדהים. ומי מספר את זה? המזכיר של האפיפיור, שהוא גם לא יודע אם המנורה נמצאת שם או לא. הוא לא יודע, אבל הוא אומר, אם זה נמצא, זה הפוך. דיברנו על זה כבר. חבר'ה, אנחנו רוצים לדעת להעריך את הכוחות שלנו. רבותיי, המטרה שלנו, לפעמים הדרך להגיע למטרה, זה מטרה בפני עצמה. כי כשאתה מוסר נפש להגיע למטרה, המטרה תהיה הרבה יותר, הרבה יותר, הרבה יותר חשובה בעיניים שלך. ובואו נסביר את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שהמטרה תהיה שם, שהייקחו לי, הלקיחה תהיה כבר לשם שמיים. כי לשם שמיים צריך מההתחלה. ורבותיי, שימו לב, גם אנחנו אותו דבר. לפעמים אפשר לעשות איזה התאמנות. אני לא רוצה להביא דוגמאות על הנקודה הזאת, כי כל אחד בעצמו יכול למצוא את בעצמו. כל אחד בעצמו ייקח לו פעם ביום, פעם ביומיים. יגיד, אני עושה את זה לשם שמיים. אתה יודע מה? בפעמים הראשונות זה רק יהיה הצגה. הצגה עם עצמך. אבל אתה יודע מה? זה עובד. לאט לאט בן אדם מתחיל לעבוד לשם שמיים פשוטו כמשמעו. קודם כל, אתה מדבר, אתה עושה, ואחר המעשים נמשכים הלבבות, והלב יפתח להיות לשם שמיים בדבר הזה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. לגבי חשיבות. אומר המדרש שמשה רבנו התקשה בעשיית המנורה. המדרש מעריך בדבר, אומר לו הקדוש ברוך הוא מקשה את המנורה, הראה לו מנורה מאש, עדיין לא יודע, כפתורי הפרח, כל הוויכוח במדרש רבה, אם אני לא טועה, וזה באות תת שמה, כל הוויכוח עם הקדוש, כל הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, בסוף מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? תן את זה לבצלאל, בצלאל עשה את זה. טוב, אני לא מבין. בצלל יותר מנושה בעשייה. אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שבצלל היה צעיר יותר, משה רבנו מבוגר יותר, יכול להיות שהרעדו לידיים, אבל לא נסליחה, לא כעתה אינו, היה עוצמתי, לא נורמלי, היה יותר צעיר מכולנו. מה המיוחד שבצלל שלא היה בו משה רבנו? אז זה, האדמו"ר מגור הקודם בא להם רמת, אז הוא לא הבין. הקדוש ברוך הוא מנסה להסביר למשה רבנו, משה רבנו לא הולך לו. אמר, אתה יודע מה, ניתן את זה לבצלל, הכל יהיה בסדר. אומר, אתה יודע מה היה? בוא נספר לך מה היה. החתן שלה, אם ראמת, היה צריך לעשות ניתוח, אגב, לא ניתוח רציני, אבל ניתוח חשוב, שלחו אותו לאיזה מקום, לעשות את הניתוח, וחל תסבוכת בניתוח. חל להסתבך הניתוח. באה אם ראמת לבקר את החתן שלו אחרי שהצילו אותו, אחרי הסיבוך שקם, והוא נפגש עם הרופא. הרופא קצת התבייש, בא לאם רמס מגיע אליו והסתבך לו הניתוח. אז לפני שהאם רמס פתח את הפה שלו, הוא אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לשתות הרב של... אני רוצה לספר לרב סיפור. אמר לו, מה קרה? אמר, אני אספר לך. כשאשתו
שנפוליאון בונפרטה רצתה ללדת, הביאו את המילדות הכי טובות. נפוליאון היה קיסר צרפת, היה עוצמתי לא נורמלי, הוא מטר ופילטר, אבל הוא היה עוצמתי לא נורמלי. הביאו מילדות לילדת אשתו של נפוליאון בונפרטה. הילדת הראשונה נכנסת, שתיים, שלושה מילדות, הרימה את הקערה של מים, נשפך לה. כולם ככה, אתה יודע איזה אחריות זה? לילדת את הבן של נפוליאון, או את הבת של נפוליאון, לא יודע מה היה לו בן או בת, אבל לילדת אשתו של נפוליאון זה קשה. הם ראו שכל מי שנכנסת לפה, הידיים של הרועדות, בסוף מה? הלכו, הביאו איזה אחד מהכפר, איזה מילדת מהכפר, הביאו אותה, היא לא יודעת מי זה נפוליאון בונפרטה, בגלל זה עוד אישה, יאללה, ילדה אותה, מזל טוב, הכל טוב ויפה. ויתרו על כל המילדות הפרופשנלס, הביאו איזו אישה פשוטה מהכפר, שיודעת לילד, וזה נגמר הסיפור. מה היה ההבדל? ההבדל פשוט. יש אנשים שלא מבינים את הערך של הדבר, עושים את זה בכלילות. יש אנשים שמבינים את הערך של הדבר, ובכל אופן יכולים לעשות את זה, או, זה כבר מעלה. כמו לדוגמה, אתה נכנס, יוצא החוצה לחנייה, היום כבר אף אחד לא פותח את המפתח של, של האוטו, אבל אתה מגיע לפתוח את האוטו. מוציא את המפתחות, פותח, נכנס לאוטו, ונוסע. כל פעם, לא בעיה. מה קורה? אתה ממהר! אתה רץ לאוטו, מגיע את המפתחות, 3 דקות רק להכניס את המפתח פנימה. מה קרה? כי אתה בלחץ, אתה לא מרוכז בדבר הזה. יש גם, אתה צריך לפגוש את ראש הממשלה, זה משהו אחר לגמרי. רבותיי, לחץ, חשיבות של דבר, לא נותנת לבן אדם to function. ואנחנו ביהדות יכולים, מה שצריכים לעשות, להכיר בערך של הדבר, ובכל אופן לעשות את זה. משה רבנו, הוא היה ברמה פי כמה מבצלאל, שהיה גדול מאוד. אבל משה רבנו העריך את הדבר כל כך, ידע מה זה כפתוריה, מה זה פרחיה, מה זה מסמל כלפי הבן אדם עצמו. הוא לא יכל להתעסק עם הדבר הזה, זה היה קשה לו. היה צריך לקחת בן אדם שלא יבין בדבר יותר מדי, כמו, יבין אולי טכנית, אבל לא יבין בדבר, כדי שהוא יוכל לעשות את זה. אבל זה מראה לגדול של משה רבנו, לא של בצלאל. בצלאל גם היה בן אדם גדול, אבל לא התקרב למשה. פעם היה יהודי אחד בשם רב שלמה מרודונסק, אז היה אחד הבעל תוקע, היה בן אדם ירא שמיים, היה בן אדם צדיק. הוא בא לתקוע לא הלך, עד תקיעות שופר. ואז אחד האברכים קם, אומר כבוד הרב, אני כבוד הרב, יכול לתקוע? כזה, אתה יודע, אחד מהחבר'ה מה שנקרא, לקח את השופר, תוקע, תקיעות, חלקות. אז הוא היה מבסוט מעצמו. על הכיפק. קרא לו, אמר לו, אתה זוכר שכשהיה האוסטרו-הונגריה, היה אוסטריה והונגריה, היה קיסר אחד שהיה קיסר האוסטרו-הונגרי, שזה היה, אני חושב, זה היה הסבא של פרנס יוזף, או אבא שלו, לא יודע מי, וששמו את זה, אז זה היה בעצם, זה היה בן אדם הכי חזק בעולם. כי בעצם כל גרמניה תחת הידיים שלו, כל אוסטריה וכל הונגריה הייתה בתחת הידיים שלו. זאת אומרת, זה, בעצם זה היה ממלכה, זה היה בן אדם צלד הכי חזק בעולם, ובשביל הטקס של ההכתרה שלו, לקחו בן אדם אומן מיוחד, שהוא יעשה את הכתר, וישבץ את היהלומים. האומן הזה, עכשיו, האומנים של העיר לא היו מוכנים לקחת על עצמם את האחריות, כי זה משהו אחריות גדולה. הביאו אומן מרחוק, שגם הוא מבין, אבל הוא לא גר בגרמניה, הוא לא מבין את העוצמה של הדבר, אז הוא תכנן כתר לא נורמלי. אבל כל עוד שהוא היה שם, לחודשים האלה שהוא תכנן את הכתר ושהוא ביקש להביא את ה... פתאום הוא קולט, רגע, זה אמור להיות הקיסר הכי חזק בעולם. הוא אומר, לאט לאט הוא קיבל את ההכרה בחשיבות של הבן אדם, והוא קיבל את היראה שבימים האחרונים שהם החליטו שהוא היה צריך להתחיל ולשבץ את היהלומים בתוך הכתר, הוא כבר לא יכל. אז הוא קרא לאחד העוזרים שלו, הסביר לו מה לעשות, והוא עושה את זה בכלילות. למה? כי ילד קטן, לא מבין שום דבר. הוא טכנית. אנחנו רוצים להיות אלה, דבר ראשון. דבר ראשון, אנחנו רוצים להיות אלה שמעריכים את הדבר. ואחר כך, העשייה, אפילו אם לא תהיה עשייה כל כך טובה, אבל החמנה ליבה בי. העוצמה נמצאת בלב. ואז נוציא את זה בעזרת השם מהכוח על הפעם. שיהיה לך שבת שלום.